מה אתם רואים, צעצוע לכלבים? הכלב רואה טרף. אם אני אתחיל להזיז את זה, הופ, זה דבר שהופך להיות מעניין. הרעיון להפוך את הצעצוע למשהו חי. אנחנו נתחיל מההנאה של הטרף, בצורה הזו. חשוב לזכור, זה לא צעצוע, זה ארנבת, והארנבת תמיד בורחת מהכלב. והופ, אני נותן לה לנשוך. ברגע שהכלבה תופסת, אני טיפונת מרפא, אני רוצה שהיא תשפר את הנשיכה. ולהזיז את הכלבה ימינה ושמאלה. ההתנגדות הזאת מאוד נעימה להם. כשאתם שומעים את הנהמות האלה, זה אומר שזה טוב. הקפידו שהכלב נמצא על האדמה, אל תעלו אותו למעלה, תנו לו לנשוך נכון, ליהנות מהנשיכה. טוב מאוד. הפרס על הנשיכה הטובה ביותר, אני פשוט עוזב את הטרף.